גברתי נשיאת בית הדין, גבירותיי ורבותיי המושבעים, העדות שלי אני אשא אותה בעמידה, בעיניים פקוחות, כי כל כך הרבה פעמים הכריחו אותי להיות בעיניים עצומות. העדות שלי אני אשא אותה בלי להסס, בלי למצמץ, בלי לרעוד, כי במהלך השנים הארוכות האלה, לבד, עמוק בתא שלי, היה לי זמן לחשוב עליה. העדות שלי אני אשא אותה לנגד עיניו של המענה שלי, אבו טארק. אני מבטאת את השם שלך בפעם האחרונה בחיים שלי. אני מבטאת אותו כדי שתדע שאני מזהה אותך. אתה אולי לא מזהה אותי, אבל אני אזכיר לך מי אני בכל זאת. אני אזכיר לך את הפנים שלי, כי הפנים שלי היו החלק שהכי פחות העסיק אותך. אתה תזכור הרבה יותר בפירוט את האור שלי, את הריח שלי, עד החלקים הכי אינטימיים בגוף שלי, שלא היו בשבילך אלא שטח שצריך לטבוח בו לאט. השם שלי לא יגיד לך כלום, אולי גם לא המספר זונה שלי, אבל יש משהו אחד שלא יכול להיות ששכחת. האישה ששרה. כן, כן, צירוף המילים הזה אני רואה גורם לך לרעוד. האישה ששרה. אתה זוכר עכשיו? אתה יודע את האמת של הזעם שלך עליי כשתלית אותי מהרגליים הפוכה? כשהמים מעורבבים בחשמל, המסמרים מתחת הציפורניים שלי, האקדח הטעון בכדורי סרק צמוד לרקה שלי, הירייה והמוות שהיה שותף לעינוי והשתן. השתן שלך בפה שלי, על איבר המין שלי ואיבר המין שלך בתוך איבר המין שלי, פעם, פעמיים, 3 פעמים, ולעיתים כל כך קרובות שהזמן היה נשבר לרסיסים. הבטן שלי שהתנפחה ממך, העינוי המבחיל שלך בתוך הבטן שלי, ואז לבד. אתה רצית שאשאר לבד כשאני יולדת. 2 ילדים, תאומים. בגללך לא יכולתי יותר לאהוב את הילדים שלי. אני נאבקתי לגדל אותם בעצב, בשתיקה. איך לספר להם עליך? לספר להם על אבא שלהם. הזמן יעבור, אבל אתה לא תברח מדין הצדק שבורח מכולנו. הילדים האלה שהבאנו לעולם, אתה ואני, הם בחיים. הם יפים. ואני מבטיחה לך שיבוא יום שהם יתייצבו מולך ואתה תהיה איתם לבד בדיוק כמו שאני הייתי. ופעם אחת אתה תדע מה זה לא להרגיש בחיים. אבן תרגיש את זה יותר ממך. אנחנו שנינו באים מאותה אדמה, מאותה שפה, מאותה היסטוריה, וכל עם אחראי לניצחונות שלו ולכישלונות שלו, למענים שלו ולקורבנות שלו, ובמובן הזה אתה אחראי לי. כן, ואני אחראית לך. אבל אולי יש עוד איזו אפשרות להציל את הכבוד העצמי. לדבר אליך כמו שאני מדברת אליך עכשיו, זו עדות להבטחה שאני נתתי פעם לאישה זקנה שלידה אותי מה זה לתלוש את עצמך מתוך האומללות. תלמדי לספור, תלמדי לכתוב, תלמדי לדבר, תלמדי לחשוב, תלמדי